בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לכל האורחים, בוקר טוב לכל מי שנמצא איתנו היום. אנחנו בכינוס מיוחד במלאת 100 שנה להירצחו של אבשלום פיינברג. מבין כל המחכימים והחכמים שעוסקים בנושאים פה, שנמצאים פה, אני ודאי יודע הכי פחות מכולם, אבל אני שמח שברוך השם כנסת ישראל מייחדת כרגע דיון, ובהמשך גם דיון במליאת הכנסת לנושא החשוב הזה. להערכתי מדובר בפרי ראשון מעשי במאבק להתיישבות בארץ ישראל. כלומר, הייתה התיישבות, רכשו קצת קרקעות, אבל באמת להיכנס, ולכן בעיניי זה האבא והאימא של המחתרות, והאבא והאימא של הצבא אחר כך. כל נושאים שהעם ישראל לא עסק בהם במשך השנים, החל מריגול, דרך קשרים ענפים ומאבק, כל מה שמהווה את האנטי-גלותיות של עם ישראל, שלאורך כל השנים היה בעיקר פסיבי, מתבטא כאן בחבורה של הגיבורים, שאולי הם היו מעט בכמות אבל רב באיכות. ואם היום אנחנו על סדר יומנו בכלל הנושא של הכרת העולם כולו בהיותה של ירושלים בירת ישראל, ואנשים שקצת מזלזלים בדבר הזה, נדמה לי שהחיבור הזה של נילי עם הבריטים נגד הטורקים היה בו תחילת הסממנים של הצהרת בלפור לאחר מכן, ולאחר מכן בעקבות זה החלטת האום והקמת המדינה. ובכל השלבים האלה אנשים מאוד מאוד חכמים וטובים, ושהיה מאוד מאוד אכפת להם, הסבירו שזה לא העיתוי וזה לא הדרך הנכונה ולא כדאי לעשות את זה, וגם לא כל כך חשוב, כי מי יודע מה באמת אולי. והדבר הזה עוד מתגלגל עוד מימי חגי הנביא, שהיו כאלה שאמרו לא עת, והיו כאלה שאמרו שכן, שהמצב זועק והמצב מצריך התייחסות רצינית, כולל בכל התחומים. אם אנחנו מדברים בוודאי על נילי, אנחנו בוודאי מעלים תמיד על נס את משפחת אלנסון ואת המצאת החיטה, ודרך כל הפעילות שהתרכזה אצל אלן אלנסון. אבל היום אנחנו רוצים להקדיש את הנושא לנושא של 100 שנה לנפילתו של אבשלום, כאשר אנחנו מאוד מצטערים שבאמת האחיינית ביתה של צילה, האחות תמר אשל, אם אני מנחש נכון בלי לדעת, אני מבין שתמר קרויה על שם התמר ואשל זה על שם אבשלום, אני מניח, אז זה ממש לא צריך להיות חכם גדול כדי לנחש את זה. למרות שזה לא כתוב, לא ראיתי שזה מופיע וכתוב. זה יכול להיות כתוב, כי מצאו את זה 50 שנה אחרי שהיא נולדה. כן? אז הוא יפה. לא חשבנו על זה, אז אני החלטתי שהיא נקראה על שם תמר ועל שם אשת, זה קיצור של אבשלום בטוח. בכל המקרה, אני מאוד מצטער שהיא לא מרגישה טוב, אני מאחל לה בריאות ועוד אריכות ימים כבר אפשר לאחל, כי היא כבר, ברוך השם, זוכה לאריכות ימים. אז עוד שנים רבות של בריאות, לעשייה ציבורית. וברשותכם אני מעביר את שרביט הדיבור ליוזמה שהגיעה מ"אם תרצו", שלקחו לעצמם את היוזמה הזאת של להעלות על נס את ארגון נילי. אז מתן פלג, מנכ"ל ויושב ראש, מנכ"ל "אם תרצו", בבקשה.